אוקיי, הפעם המטרה היא לדבר על מסל אטרופי, טנגנס סיין, אז בואו נתחיל. זה מסמן לנו עד כמה ברוטטור קאף טירס, עד כמה יש אטרופיה של השרירים שמסמנת את המצב שהוא יותר חמור. אתם יכולים לראות פה את ה-normal, mild, moderate וסביר, וככל שאנחנו יותר סביר, אז אנחנו רואים פחות שריר, הן בצד הסופריורי והן בצד הזה, ו... בואו נראה את זה מדיאלי יותר, בואו נראה את זה בתמונות, אתם יכולים לראות פה שאת שני המקרים, כאשר זה הנורמלי, ואתם רואים יפה מאוד את רקמת השריר מעל הקו שמסרטטים פה ופה, ובחלק הזה, שימו לב, אם אני מסרטט את הקו, אתם רואים כמה שהשריר עלוב, והוא התחלף ברקמה לבנה, רקמת שומן שמייצגת את האטרופיה והחלפה של רקמת שריר ברקמת שומן. את הדבר הזה אפשר לראות פה שוב, רואים השריר אטרופי, ומלא שומן במקום רקמת שריר. חשוב לזכור שמה שאמרתי זה שהשריר מוחלף ברקמת השריר מוחלף ברקמת שומן כחלק מהאטרופיה שלו, לכן אם אנחנו נהיה ברצפים שהם עם פצט, כלומר פט סטוריישן, כלומר סופרסט, כלומר שהשומן במקום להיראות לבן הוא שחור, אנחנו בהחלט עשויים לפספס את זה. תסתכלו למשל פה על גיד הסופרספינטוס, החלק הזה נראה די בסדר, אבל אם אנחנו מסתכלים בלי פט סטוריישן, אתם רואים שכל החלק הזה, הכחול, הוחלף בעצם ברקמת שומן. הכל זה אטרופיה, השריר אטרופי לחלוטין. בחלק הזה אנחנו רואים קרע, אבל החלק הזה הוא הנקודה שאני רוצה להציג בין פט סטוריישן לבלי פט סטוריישן, בעניין של הסתכלות על אטרופיה והחלפה של רקמת שריר בשומן. פה מה שרוצים להראות זה שלפעמים קשה להבדיל בין partial ל-full thickness tears. אם תסתכלו פה נראה שרק חלק מהשריר קרוע, לא הכל, הנה השריר פה, יש פה איזו רקמה שלא קורה, ואם לאט לאט מסתכלים ברצפים רואים בעצם שהקרע הזה הולך ומגיע עד הצד השני, עד הבורסה, כלומר מדובר פה על full thickness tear. זה חשוב לשים לב לדבר הזה, לפעמים זה נראה כמו partial, אבל בעצם אם אנחנו מסתכלים וזזים קצת רואים שהחתך הולך ועולה עד מעלה מלמטה, ולכן הוא full thickness tear ולא partial thickness tear. טוב, זה בעצם היה על muscle atrophy, על tangensing, שזה הקווים הטנגיאליים האלה, טנגנציאליים האלה אם אפשר לומר, שמייצג את האטרופיה שההחלפה של השריר בשומן, וכל מה שראינו, כאשר תזכרו שבפט סטוריישן פצט אנחנו עשויים לפספס את המעבר, את האטרופיה, את ההפיכה של השריר לרקמת שומן כחלק מהאטרופיה. תודה רבה לכם, יש תיקונים מאוד, ספרות בבקשה לכתוב, קרדיט לרדיולוגי אסיסטנט, זה הכל.